שלום, מדבר פה צבי מושקוביץ. אחרי שהלכנו לבנק, בבנק מזרחי, שהוא אחד הבנקים הגדולים במשכנתאות, ואישרו לנו סכום מסוים למשכנתה, ואמרו לנו, זהו, זה תקרת זכוכית, אין יותר מזה. גם בשביל זה היינו צריכים לעשות, ולא... אין מה לעשות. אם מישהו המליץ לנו על קובי תור עיניים, ולקחנו אותו, ברוך השם, כל מה שאמר הבנק, זה עד שקובי הגיע. מאז שקובי הגיע, כל מה שרצינו, קיבלנו. רצינו 75%, קיבלנו 70% למשכנתה. בתנאים הכי טובים, אני ממליץ בחום על קובי תור עיניים. מילה שלי, לא תפסידו.